פעם כשרצינו לגלות את השורשים המשפחתיים שלנו, שאלנו את סבא וסבתא וקיווינו שיזכרו משהו. היום יש כאלה שלא מסתפקים בכך ומבצעים בדיקות DNA מתוחכמות כדי לחפש בני משפחה אבודים ברחבי העולם. אז ניסינו גם אנחנו, המדור לחיפוש קרובים גרסת 2010. אני מקשר לבן דוד שלי, לא הכרתי אותו עד לפני שנתיים, כשקיבלתי את התוצאות של DNA. מאז, כל פעם שאני נוסע ללונדון, שזה בדרך כלל 3 פעמים בשנה, אני מבקר אצלו. ריצ'רד תמיד רצה להרחיב את המעגל המשפחתי, למצוא בני משפחה אבודים, רק שאף פעם לא חשב שזה יגיע דרך מעבדות מחקר ובדיקות משוכללות. אני בן יחיד, ותמיד חיפשתי משפחה, רציתי משפחה רחבה. התחלתי לעשות בדיקות שורשים, ומצאתי שאפשר לעשות בדיקות גם דרך ה-DNA. וזה נתן לי את הקפיצה למעלה, כי לא רק שמצאתי בני דודים, מצאתי חברים. I just found one of your family name in Puerto Rico in that book. רות נולדה בפורטו ריקו כנוצריה, רק לפני כמה שנים גילתה שמשפחתה היא מצאצאי האנוסים. בדיקת ה-DNA נתנה לה את האישור הסופי, כמעט כל בני משפחתה הרחוקים הם יהודים. זה פשוט ככה, כאילו, איך אני סטמפ? חותמת מאלוהים, כאילו. זה נכון, את לא צריכה שאף אחד אחר יגיד לך. פעם כדי לחפש בני משפחה רחוקים צריך היה לפנות למדור לחיפוש קרובים ולהחזיק אצבעות שיצא מזה משהו. רות וריצ'רד הם שניים ממאות אלפים ברחבי העולם שהחליטו לחפש קרובי משפחה בדרך חדשה. Everyone wants to know who they are, where they come from, and what their background is. People are now learning about the possibilities that there is a way to find out information about their families. הודות לגירושים, לפרעות ולצוררים, במקרה שלנו היהודים הרבה יותר קשה לבנות עץ שורשים מפואר שהולך מאות שנים אחורה. Family Tree DNA היא החברה הגדולה ביותר שמקשרת סקרנים ברחבי העולם זה עם זה. יותר מ-300,000 איש כבר נרשמו למאגר הגנטי, חלק גדול מהם יהודים. They're looking to solve the mysteries of history. It's a bit like being Sherlock Holmes, isn't it? Absolutely. And each piece of information that you get can lead to another piece of information. Whatever we can gather helps us. I guess the main concern is it safe? Everything is kept very secure and very private. And again, the DNA that's used for genetic genealogy is what's termed scientifically junk DNA. It cannot be used for paternity testing. It's not the kind of DNA that we use for forensic solving crimes. So it's not going into some great big brother database. Well, I'm here on duty, so let's find some relatives to my family. This is a swab. This is what we're going to rub on the inside of your cheek. מעולם לא חשבתי להקדיש את גופי למדע, אבל לטובת כתבה, למה לא? What you're going to do is stick it in this little tube. טוב, ה-DNA שלי כאן בפנים, נשלח את זה לטקסס, ואולי נגלה איזה דוד מיליונר, מי יודע. Hi Saul, how are you? ריצ'רד כבר גילה קרובים 90 דודנים רחוקים, אחד מהם אפילו יגיע לישראל לחתונה של הבת שלו בחודש הבא. יש עוד רבים ברחבי הגלובוס. יש סול מלונדון, יש הר מניו יורק, יש ג'ון מיפן, ויש אירווינג מדרום קוריאה. והמסע הזה הוביל אותו לא רק אל קרובי משפחה, אלא גם אל עצמו, כי מסתבר שהוא בכלל לא מי שהוא חשב שהוא. אני נולדתי כאשכנזי, חשבתי לפחות, ודרך ה-DNA גיליתי שאולי לא בדיוק. יש לנו קרוב משפחה בפוארטו ריקו שהוא הגיע מספרד, וכנראה שכל הקבוצה שלנו הגיעו מספרד, אז זאת אומרת שאני ספרדי במקור. אתם צריכים לשנות את המסורת מגפילטה פיש וצימס עכשיו ל... אני, אולי אני יכול לאכול אורז בפסח, כן, יכול להיות. לגלות שאתה בעצם ספרדי זה דבר אחד, לגלות באמצע החיים בפורטו ריקו שאת יהודייה, זה כבר סיפור אחר לגמרי. אני לא חשבתי שאני יהודייה בגלל הצבע העור שלי.
אני לא ידעתי שעדיין יש יהודים שהם כאילו עם צבע חום. אני חשבתי שכולם כמו היהודים בארצות הברית. רות לא העלתה בדעתה שייתכן ויהודיה. הפעם הראשונה שעלו בספקות הייתה בהודו, כשפגשה תרמילאים ישראלים שראו בה מה שהיא אף פעם לא ראתה. הישראלים היו בטוחים שאני כן ישראלית, כאילו יהודיה. והם באמת עזרו לי. זה היה חלק מה... אני אומרת שזה היד של אלוהים. כשחזרה הביתה התחילה לחקור את השורשים ודברים החלו להתחבר. פתאום הבינה למה סבתה התעקשה שיקראו לה בשם מהתנך, ולמה המסורת בבית היא שחזיר זה אוכל מלוכלך. היא הגיעה למרכז קס השלום שמסייע לצאצאי אנוסים. כאן גילתה ששם משפחתה הוא שם של יהודים אנוסים, ואין ספק שמשפחתה היא ממגורשי ספרד. Two volumes that were found, and the names written are names of Jews appear, and in it is yours. פה. בקיסו, זה ההוכחות פה שאת באה משורשים יהודיים. הצעד הבא מבחינתה היה לעשות בדיקת DNA. זה פשוט מחזק מה שאת מרגישה ומה שאת יודעת, אפילו אם את יושבת כאילו מול מישהו במשרד הפנים ואומרים לך, את לא יהודיה. אבל את זוכרת טוב. אני יודעת מה אני ראיתי בספר, אני יודעת מה אני ראיתי ב-DNA, וזה לא יכול לשקר. So do we have the results? We have the results tomorrow, and they're really interesting. For real? Your maternal DNA is carried by only 2.8% of Ashkenazi Jews. רגע האמת הגיע, האם המשפחה הקטנטנה שלי עומדת להתרחב, ואולי יש אפילו סיכוי לתגלית? The reason your subgroup is so interesting is because H6 is from around Central Asia, and the Caspian Sea, and it's unusual in the fact that none of the major researchers have really studied it. Very little is written about it. It's much more exotic than just being Polish. Definitely. You have 3 exact matches in your subgroup. Barbara, Norman, and Rudolph, and you'll have their emails. Where are they from? All 3 of them, I believe, are from America, and now the ball is in your court, and you have to email them. עכשיו צריך ליצור קשר עם הדודנים החדשים. ספק אם הם ישנו את חיי כמו במקרה של רות. לפני 3 שנים עברה לארץ וחובר נשואה. המדינה עדיין לא מכירה בה כיהודייה, אבל היא לא מתייאשת. בעצם זה משהו, זו תוכנית של השם, שהוא החליט שהוא יעשה אותה והוא עושה אותה היום. כן? אם אחרים יכירו... סליחה? כן, בעזרת ה-DNA. גם. נכון. Who you thought you were may not really be who you are. So you have to keep an open mind about what you might find. זה כן שינה את החיים שלי, וזה גם התחזק את הזהות שלי. עכשיו אני יודע יותר מי אני ומה אני. תמיד הייתה לי נשמה, פשוט לא ידעתי.